חייזרי לילה משוחחים עם רפי ברזני. רפי ברזני. ערב טוב לרפי ברזני. שלום, ערב מפחיד ומלחיץ. שים לי בבקשה, שים לי בבקשה צנזורות על הפה, שלא יראו איך אני נשמע. אני לא ממש יכול, כאילו חי. אבל אתה בסדר, נוח לך, בוא תניח את הציוד הזה בצד. את הקסדה אני אשאיר עליי ברשותך, בכל זאת אני לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, אולי אתה חייזר. אוקיי, בוא אולי תציג את עצמך למאזינים ותספר מה אתה עושה. ודאי, ודאי. טוב, אז אני רפי ברזני, צייד, רפטיליאני, מקצוען, לוחם אור שנלחם בלילה, גם במפלצות, גם בחייזרים, בחייזרות בלמות, אבאמים, כל מה שמגיע בשביל החלל, אני לוחם בו. בוא רגע, רפי, אתה יכול רגע להסביר מה זה רפטיליאנים למי שלא יודע? כן, כן, אבא, כל המפורסמים שמנהיגים את העולם בעולם שלנו, אנשים לא יודעים שהם בעצם לטעות חלל, שנסעו לפה מהשמיים, כן, הם לטעות חלל, שנסעו לפה מהשמיים, והתחפשו לצורה של בן אדם, הם לא באמת בן אדם, והבסיס שלהם נמצא מתחת לפירמידות, בקוטב של אנטרקטיקה, שם הם יושבים. בסדר, בוא, שנייה רגע, אתה אומר שכל המפורסמים הם בעצם רפטיליאנים, שזה לטעות מהחלל? נכון, נכון, חיובי, אני אולי המפורסם היחיד, אני, רפי ברזני, המפורסם היחידי שהוא לא רפטיליאן חייזר, מסריח מהחלל. להפך, אני איש רגיל, אתה יכול לבוא, להסתכל, לגעת, 100% איש אמיתי. לא, אני מאמין. איש בצבע אור של בן אדם, בוא תיגע, אני מרשה. לא, אני לא, לרגע לא תיגע, אבל הכל בסדר, מאושר. תיגע לי ביד, תראה שזה לא קסקסים. הוא לא מפקפק, אתה נראה אמיתי. איש, לא. כדאי שתתחיל לפקפק, יש הרבה דברים שקורים סביבנו שאנחנו עיוורים בהם ואנחנו לא מצליחים להיות רואים. אנחנו צריכים להיות רואים, לדוגמה, דונלד טראמפ, הנשיא המפחיד החדש. כן, מה איתו? נשיא מפחיד חדש. הוא מפחיד זה כן, אבל גם הוא... הוא, דונלד, הוא מפלצת חייזר ענקית, שהגיע לא מזמן מהכוכב החיצון, והוא למד במשך שנים איך לעשות את עצמו נראה כמו איש, ואז כשהוא הצליח, הוא הנהיג את ארצות הברית. אלה שני השלבים שהוא עשה. נראה כמו איש, הנהיג את ארצות הברית. רפי, אתה בטוח במה שאתה אומר? מיליון אחוז, מיליארד אחוז, כולם כבר יודעים, תסתכל גם בשמיים איפה שהשמש, אתה מכיר את השמיים? יש קווים, מכיר. כן. יש את הקווים, יש את הפסים הלבנים האלה, שנראים כמו זנבות מפחידים של השן. כן, המטוסי סילון שמשאירים את השבל. זה ממש לא מטוסי סילון, זה צלופחים או זיקיות שזוכלים בשמיים וזורקים שם כל מיני רעל, כי לא אכפת להם, שם שם רעל, תבין. מה? לא, תבין. מה שאצלנו, תבין. מה שאצלנו הרצפה, אצל החייזר זה השמיים, כי הכל הפוך אצלו אצל החייזר. השמיים זה הרצפה של החייזר, שם הוא זוחל, שם הוא הולך. אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע אם אני ממש השתכנעתי, יש לך אבל הוכחות אמיתיות לזה? לא יודע לך, יש הוכחה שאתה לא חייזר? לא, לא קרה, למה אני צריך, רפי, יש הרבה מאזינים ששמעו שאתה בא ורוצים לשאול שאלות, כאילו, אחרי הכל, לא כל יום פוגשים בן אדם עם ידע כמו שלך. בן אדם אמיתי שהוא לא חייזר, הוא איש לגמרי. ברור, ברור. איש, אמר, נגענו, בואו רק נעלה אחד מהם על הקו, מי איתנו? אהלן, היי, אני סגי, מה קורה רפי? בואו לא נגיד את השם שלי, שזה רפי, כי החייזרים גם רואים רדיו, כמו שאנחנו יודעים. מה תרצה לשאול? טוב, אני איתך, 100% בן אדם. אני מתרגש קצת לדבר איתך. טוב, אני רווק בן 27, אני יוצא הרבה לדייטים וזה. יפה לך. ורציתי לדעת, איך אפשר לדעת בדייט ראשון שאני לא יוצא עם חס וחלילה רפטיליאנית או חייזר לטה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. תודה. זו שאלה פשוט מצוינת, סגי. הרבה פעמים זה נכון, הרבה פעמים בדייטים, אתה והאישה יושבים, תוכנים קינוח, עושים איזה פלירטוטים. נכון. נכון, אבל בסוף מה קורה? אתה מגלה שזה לא היה אישה בכלל. אלא חייזרית שהתלבשה עם תחפושת של בת ורוצה להתחתן איתך בחלל, בחתונת חלל מפחידה עם כל מיני קבבוני חייזר ואני לא יודע. זה נשמע מסוכן, אבל איך אני יודע שזה בעצם מה שקורה? זה ממש פשוט מאוד. בטח קרה לך, בטוח קרה לך שדיברת עם בחורה, ופתאום באמצע המסעדה ראית שמעין יוצאת לה אנטנה. אנטנה גדולה מפחידה עם אורות בצלילים וברזלים שעושים לייזרים באוויר. כל המסעדה לא מבינים מה אתה עושה. האמת שלא. האמת שזה לא קרה. נכון, כי זה אנטנה שלא רואים אותה, אבל אתה צריך, אתה מרגיש אותה, אתה מרגיש את האנטנה. אתה מרגיש את האנטנה יוצאת למעין. אני לא הבנתי, רפי. לאט, תראה, תראה. לאט, לאט, במקרה, תקשיב. במקרה כזה של אנטנה מהעין, צריך לקום ישר מהשולחן, לא לשלם, מדגיש, לא לשלם על החייזר, ולראות חזק לייזר בזנב של החייזר. מאיפה יש לי לייזר? מאיפה יש לי לייזר, רפי? אתה תראה את מה שיש לך באותו רגע, איזה אינפרה כחול, לבה או ספרי שלג, או לא יודע מה שאתה אוהב לראות, תראה. העיקר שתראה בחייזר הזה. אולי אני משתחסיק עם הדייטים לעכשיו. זה גם בדיוק הכי חשוב, שלא תצא איתה לדייט שני. גם אם החייזר הזה מנדנד לך בוואטסאפ, אומר שהוא הרגיש קליק, אומר שהוא רוצה לחזור. סליחה שאני מתערב לכם, אני קצת מרגיש שאתה אומר דברים שאולי אולי אין להם סימוכים, שהם קצת לא אמיתיים. אני, תקשיב, אשתי הראשונה הייתה לטעת תנין שהתחיל איתי במסעדה חלבית. אז אני יודע בדיוק על מה אני מדבר, אני מכיר את הנושא. טוב, תודה רבה, סגי. אני מקווה שרפי עזר לך. אין סיכוי שלא עזרתי לו. לא, ברור, ברור, תודה. ואנחנו נתראה גם בפעם הבאה.
עד כאן חייזרי לילה משוחחים עם רפי ברזני. ערב מפחיד ומלחיץ לכולם. תודה, תודה גם לך. טוב. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'. נכון, נכון. אחד לאחד.